כי אנחנו עוברים שיעור מאוד קשה, מאוד קשה לנו להבין, או לראות אותו בפרספקטיבה הנכונה, כי אנחנו בתוך השיעור, בתוך הכאב. כמו ניקח את זה בצורה הפרטית, אדם עובר מחלה קשה, או עובר איזשהו שיעור מאוד קשה עם עצמו, איבד מישהו מאוד קרוב אליו, או... אז קשה לך להסביר את זה כאילו בצורה... חיצונית, הוא לא יכול לקבל את זה, זה נורא קשה. כרגע אנחנו בתוך שיעור מאוד מורכב שלנו. אבל אם ננסה רגע להתנתק מזה, ואני אומרת את זה מאוד בזהירות, כי שוב, כל שיעור יש לו המון אספקטים, זה לאו דווקא דבר אחד. אבל אם אנחנו ננסה להסתכל על זה בצורה קצת יותר מנוטרלת רגשות, נגיד, אם אני אנסה מבחוץ, ונסתכל רגע על ההיסטוריה שלנו, הרבה פעמים קוראים לך דברים, שיעורים, שצריך ללמוד מהם. אתה לא לומד מהם בשיעור יותר קשה, אתה לא לומד בשיעור יותר קשה, בשיעור... כאילו יש איזה שהם מעגלי שיעורים כדי לעורר אותנו, להעיר אותנו, להתבוננות אחרת. אבל כשאנחנו מסתכלים באמת על ההיסטוריה שלנו, אם אנחנו רוצים ללמוד מההיסטוריה, נראה שכל פעם שהיינו בפילוג מאוד גדול, מאוד קוטבי, זה הביא לנו תמיד איזה מלחמה מבחוץ. משהו מבחוץ תמיד הגיע אלינו, הרס, הביא להרס מאוד גדול בתוכנו. נסתכל על חורבן הבית, נסתכל. זאת אומרת, זה שיעורים שאנחנו צריכים להבין, שהפילוג הפנימי בתוכנו בסוף מביא לתוצאות מאוד קשות. זה לא רק הריב הפנימי שלנו, הוא יביא לנו משהו מבחוץ, ואנחנו בסופו של דבר רואים שמשהו מבחוץ לצערי הרב גורם לנו לאיחוד. פתאום אנחנו מתאחדים כעם, מתאחדים, וזה מאוד חבל שלמדנו להתאחד מתוך צרה, או מתוך כאב, או מתוך איזה משהו מאוד קשה גורם לנו פתאום להרגיש את הביחד. אבל אנחנו כנראה לא לומדים את השיעורים שלנו. אנחנו כרגע באיזשהו מקום של תהליך מאוד מורכב עולמי, לא רק בארץ ישראל. יש היום איזה שהם שינויים בתדרים, משהו קורה רוחני, אנרגטי, התדר משתנה ואנחנו צריכים להתאים את עצמנו לתדרים חדשים, או שלא נוכל להתקיים, כשהיו מצבים כאלה של כאלה שינויים קיצוניים, מי שלא, היו הרבה תרבויות שנעלמו מהעולם, שנכחדו, שלא הצליחו להתאים את עצמם לתדרים החדשים. כרגע אנחנו נקרא, אני, כל אחד יכול להגדיר את זה בכל מיני צורות. יש כאלה שיגדירו את זה בצורה של ימות המשיח, הגאולה, לא משנה איך שנקרא לזה, כן? אנחנו נמצאים היום בתקופה מאוד מורכבת, אנרגטית. ואחד הדברים החשובים זה לעורר אותנו לתהליכים רוחניים. אני לא מדברת על תהליכים דתיים, אני לא אומרת אנשים צריכים לחזור בתשובה. הלוואי, הלוואי, הלוואי שהדת הייתה מתחברת לרוחניות. זה מה שהיא אמורה להיות. לצערי הרב, הרבה לוקחים את הדת בצורה, בהבנה לא נכונה. כי כלי להגיע לרוחניות, יש עוד כלים להביא אותנו למקום רוחני. זה הסיפור. לא הפיצ'יפקסים הקטנים, לצערי הרב אנחנו רואים בכל הרבה תרבויות, בשם של דת נעשו דברים נוראים. אז לכן אני לא אומרת, אני לא קוראת עכשיו לחזרה בתשובה, אני כן קוראת לחזרה רוחנית. אנשים צריכים לחזור ולעשות תהליכים רוחניים, לחזור לעצמם, לייעוד שלהם, לכלים הרוחניים, ללמוד אותם, לפתח לנו תודעה רוחנית. קשה להגיד את זה, כי קשה לאנשים להבין מה, בגלל שאנחנו כזה רבנו וכל זה וזה וזה, אז קיבלנו מלחמה כזאת, איזה שיעור קשה, איזה שיעור קשה הגיע אלינו. לצערי הרב, כבר בראש השנה, תמיד לפני ראש, יש כל הזמן תקשורים, אבל לפני ראש השנה היו כמה מפגשים עם השיעורים האלה, שהראו ממש את המלחמה ולעשות מרכבות ו... כאילו לנסות לפחות לשמור אנרגטית שנעבור את השיעור הזה בצורה קלה יותר. יצא מאוד קשה. וזה לא נגמר. אנחנו רק בתחילה של התהליך לצערי.
אז מאוד מאוד חשוב לעשות את המפגשים הערבי המדיטציה האלה, כי צריך קבוצה לזה, זה לא מספיק רק אחד, כשיש קבוצה האנרגיה היא הרבה יותר עוצמתית, גם ובעיקר לנו, לעזור לנו להיות באנרגיה גבוהה גם כשיש בלגן מאוד גדול סביבנו. זה לא שאתה חייב לשקוע, לקבל את המציאות החיצונית, אבל גם לדאוג לעצמכם, לאנרגיות שלכם, לתהליכים שלכם, לשמור על הילדים, על הבית, על הדברים שיש לכם, כשיש סופה מאוד גדולה בחוץ, להיות יציבים בפנים. ומעבר לזה, להשתמש באנרגיות שלנו באמת גם להשליך על הכלל. מקווה שזה באמת יוכל יותר להגן על מה שקורה היום. אז אני לא יודעת אם זה ענה או לא ענה, רומי, לשאלה. אולי גם אין תשובה לשאלה הזאת. כשאנחנו עוברים שיעורים מאוד קשים, אנחנו מחפשים הרבה פעמים תשובות, ולפעמים התשובות הרבה יותר מורכבות, לפעמים גם אין תשובות, זה פשוט ככה זה. אנחנו עוברים דרך שיעורים קשים. אנחנו צריכים להתמודד איתם ולצמוח מהם. מקווה שנלמד באמת לצמוח מהמקום הזה ולא ליפול שוב. ולהיות חזקים ולהיות מאוחדים בתקופה הזאת. ולשמור על מה שיש לנו, גם ברמה הקולקטיבית. כרגע אנחנו רואים שבינתיים נוצר איזשהו איחוד, איזושהי כאילו משהו קצת משתנה בווייב שלנו. נקווה שזה באמת יביא אותנו לדברים הרבה יותר חיוביים. כמה זמן המלחמה תימשך לפי דעתך? בתקשור אין זמן, אבל זה ייקח זמן. זה לא כאילו יום יומיים ויגמר. זה יכול לקחת זמן. אנחנו צריכים אורך רוח לתהליך הזה. גם יש פוטנציאל, תמיד אני מדברת על פוטנציאל, אבל יש פוטנציאל גבוה שיהיו עוד זירות, אבל אנחנו נתגבר על זה. שיכול בהחלט להיות שיהיה גם השפעה לחיזבאללה בתוך התהליך הזה. צריכים לקחת בחשבון שזה ייקח את הזמן שלו. אנחנו צריכים להיות חזקים בתהליך הזה. שוב, לכן זה חשוב מאוד לשמור על האנרגיה של ישראל, להגן עלינו, כדי שבאמת נהיה באנרגיה גבוהה גם בקולקטיב, לעזור לנו באמת להתמודד עם המציאות הזאת. שאולי תלוי, המחיר כבר תלוי בנו, אבל להאמין שבסוף זה יעשה לנו טוב, למרות שהמחיר יהיה גבוה. עכשיו, גלית, זה לא נאמר לנו כדי להפיל אותנו, או כדי שאנשים רוצים לתת את העתיד, כדי להאחז בעתיד, להיות מוכן לעתיד. אני לא מדברת בשביל זה, אנחנו לומדים את זה, אנחנו מקבלים את זה כדי להשפיע על העתיד, בצורה חיובית. קיבלנו כלים להשתמש בהם. אני מבינה, אבל לי באופן אישי יותר קל לא לדעת ולהתמודד עם מה שיש כרגע היום, כי נורא קשה בעיניי, כאילו אם נגיד הקורונה היינו יודעים שזה יהיה כל כך ארוך, אז זה מייאש. אבל אם אתה כל בוקר קם ואתה לא יודע, אז התקווה עדיין יש לה איזושהי משמעות. זאת אומרת, כל יום אתה רוצה שיהיה טוב יותר, ואם אתה יודע מראש שזה הולך להיות תקופה ארוכה, באופן אישי זה יותר מדכא, זה יותר קשוח.
מאשר כן. לנסות כל יום, כן, לי, באופן אישי, כאילו כל יום לקום עם שוב, תקווה אין כזאת. זמן בתקשור, זה גם תלוי בנו. נכון, לא, אבל אני אנחנו אומרת, יכולים נגיד לשנות את זה, הקורונה. לכן אני אומרת, זה לא עניין של זמן. זה תהליך, ואם אנחנו יודעים ועובדים על זה, אנחנו יכולים לקצר את התהליך הזה. זה וגם גם נכון. הקורונה הייתה משהו שבא לעורר אותנו ועשה לנו ניעור מאוד גדול. היו מאוד. הרבה דברים טובים גם בתוך הקורונה. נכון, נכון, נכון. וצריכים ללמוד מזה. לצערי הרב, אנחנו פתאום חזרנו אחורה. נכון, ואז במקום קיבלנו את זה. להבין את השיעור של זה. נכון. אבל אין ספק שהקורונה עשתה שינוי מאוד גדול. להרבה אנשים. נכון, הרבה אנשים התפתחו תודעתית בעקבות הקורונה. ממש. זה כאילו עשה לך סטופ, עצר אותך מכל התירוצים של אין לי זמן, אין לי פה, אין לי שם. כן. אפשר לך לקחת סטופ מהחיים, גם ברמה האישית וגם ברמה הקולקטיבית. המרוץ המטורף הזה, לאן שאנשים איבדו את עצמם ממש לדעת בתוך המרוץ הזה, וזה עזר לנו לקחת פרספקטיבה ולקבל איזשהו היבט אחר על החיים שלך. יש אנשים שבאמת ראו את ההיבט הזה ולקחו אותו בשתי ידיים, ויש אנשים שהציצו, הציצו בהיבט הזה וחזרו, חזרו לסורם, שזה בסדר, מי אנחנו ש... אבל זו הייתה הזדמנות. גם כן. כאן, גם כאן, הסיפור הזה של עזה יכול להיות בשבילנו הזדמנות. השאלה מה נעשה עם זה? אולי זה יכול להיות שזה שיעור מאוד קשה, כן, אבל זו הזדמנות. עכשיו אני אתן את דעתי האישית, כן? אבל כן. זו הזדמנות שלנו לקחת אחריות על עזה. למגר משם את הטרור ולעזור שם לכל ה... לבנות שם עולם יותר טוב. כי זה עדיין באחריות שלך. כשאתה גר ליד שכן, יש לך גם אחריות על השכנים שלך. שיהיה להם טוב. כמו נגיד שאתה גר ליד שכן מאוד אלים, ואתה יודע שיש שם אלימות מאוד גדולה בבית, ואתה יודע שיש שם קושי מאוד גדול, וזה גם מתנקם בך, כאשר אין... אז אתה יכול להתעלם ולא להתערב, או לא יודעת מה. או לקחת אחריות על הדבר הזה גם, להיות חלק מזה. בסופו של דבר, לא לעשות זה גם החלטה. אבל לעשות זה החלטה גם. כנראה שהיינו צריכים לעשות משהו שם, ולא עשינו עד שכי... זה כמו שכאילו, נגיד אתה מקבל שפעת, אתה ככה כמול וזה וזה וממשיך את החיים שלך, אתה מקבל זה ואז אתה מקבל אולקוס ואתה ממשיך את החיים שלך עם קצת, אז בסוף בא לך שיעור מאוד קשה שמחייב אותך לעשות את השיעור. זאת אומרת, לפעמים עד שאנחנו לא מגיעים לאיזושהי מציאות מאוד מורכבת שדורשת מאיתנו לעשות שינוי, אז לא נוח לנו לעשות את השינוי. אז אולי זה משהו שבא ללמד אותם. אני לא יודעת, אין איזה תשובה אחת. כל אחד צריך למצוא את התשובות שיושבות לו טוב עם הפנימיות שלו, ולפעמים התשובות שאני אתן אולי גם יכעיסו חלק מהאנשים. אבל אין ספק שהמטרה שלנו כאן היא להשתמש ביכולות הרוחניות שלנו, גם לעצמנו, לעולם הקרוב לנו וגם לכלל. כדי לעזור לנו לעבור את התקופה הזו בצורה יותר טובה. כי זה לא בא להפחיד אותנו. זה בא להאיר לנו את הדרך להגיד, אם זה הגיע אלינו הידע הזה, הוא בא כדי שאנחנו נעשה משהו. אחרת זה לא היה מגיע אלינו. ידע לא בסתם. אם בא לך משהו, נאמר לך משהו, אם זה בתקשור או על ידי אנשים או משהו שאתה שומע, לא משנה איך התקשור הזה מגיע אליך. גם דרך הפיזי זה תקשור, גם דרך חלומות זה תקשור, זה יכול להיות בכל מיני ערוצים. בא להאיר לך משהו כדי שתעשה משהו עם עצמך. תעשה שינוי.
נקווה, נקווה שנעבור את התקופה הזו בצורה קלה יותר, רגועה יותר. ואתם תשתמשו עכשיו ברייקי שנעשה, באמת לשמור על אנשים שקרובים אליכם. כל אחד בטוח יש לו אנשים שהוא פגש, זה פגש כל אחד באיזושהי נקודה. אז בואו נשתמש באמת בזה לפני שנתחיל את המדיטציה, כדי לעזור לנו. מה שאנחנו נעשה, אנחנו נעשה קודם כל שליחת רייקי. אני יודעת שיש פה הרבה אנשים שלא למדו רייקי, אבל יש פה כאלה שכן למדו רייקי. אז כל אלה שלמדו כאן רייקי בקבוצה, הם פשוט ישלחו רייקי למי שאתם רוצים. מה זאת אומרת? אני אתחיל את זה, ואחר כך אני אעבור אחד אחד, וכל אחד יגיד למי הוא רוצה לשלוח רייקי, אם זה לאנשים שקרובים אליכם, מישהו שהתגייס, מישהו שלא יודעים איפה הוא, או סתם מישהו שאתם רוצים לעזור לו, שהוא באנרגיה נמוכה, וגם לעצמכם אתם יכולים. אנחנו חוזרים על השם שאתם רוצים שנשלח לו רייקי 3 פעמים, אומרים את השם ואת השם של האימא, לא צריך את שם המשפחה, אם אתם יודעים. ואם אנחנו לא יודעים, אז מה שאתם יודעים, נגיד. אוקיי, אני אתחיל ואתם כבר תלמדו את זה תוך כדי, בסדר? ואתם בלב חוזרים על מה שאני אומרת ועל מה שכל אחד יגיד. אנחנו צריכים לחזור בלב שלנו על השמות של כל מי שכל אחד יגיד. אתם יכולים להגיד גם כמה אנשים שאתם רוצים. לא חייבים רק אדם אחד. אז זה קצת ככה הסבר אולי על מה שקורה היום.